רגע לפני שמתחיל הסרטון, שימו לייק, סאב, ויאללה בואו נתחיל בסרטון. סרטון, יאללה רנקד, בואו נעשה סרטון. איזה פתיחה. ושכחתי גם קצת לעלות סרטון. וואו, לא נתן, זה רק אני עושים, ברור את זה. נוב, הוא בוט או משהו. אוקיי, הלאון הזה זה בוט. אני לא מבזבז את ההייפר צ'ארג' עכשיו. אם כולם יהיו פה ביחד. לא, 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 לא. אני יודע שזה קצת היה בזבוז גאדג'ט, אבל יש לי 4, אז... וואי, זה היה בזבוז רצח. עכשיו אני חייב לחכות טעות אותה, אני לא רוצה לבזבוז את כל הגאדג'טים. כל כך חשוב. אני אדלג על כל החרא הזה בהתחלה ואז אני אחזור לכם. מקווה שזה בחירות טובה בהתחלה הזאת עם הרמקולים. אני את הגאדג'ט האחרת, ואנחנו אני לא ממש טוב, אני לא טרייארד עם דיינמייק, אבל אני מספיק טוב איתו יחסית. זה בגלל שאין רעשים נראה לי או משהו כזה. כן, הבנתי. לא הבנתי את זה עד עכשיו. לרוב אני לא משחק עם דיינמייק ברנקד. ועוד זון. בזבוז, אבל לא נורא. אבל שלי לימד אותי שיטה. אני סתם אשים את הגאדג'ט כדי להפחיד אותם. לא, זה מעצבן הזה של לוק שיש אוטיס, שכאילו אתה נתקע באמצע. טוב, לא נורא. ועוד רגע יש לי הייפר. יש לי הייפר. תהרגו אותם. טוב, אז אני אהרוג אותם. למה? אוקיי, יופי, זה אהרוג אותם. ניצחנו. אחי, לא. 20 נקודות! הלאה, אני אעביר את החרא הזה רגע. הנה, זה מה שאתה. אתגר. זה הקבוצות.
אני מקווה שהקבוצה שלי לא גרועה. לריב ולריב. ממש אחלה. אולי בטעות לחצת על הגאדג'ט. היי אדגר יותר טוב. גול שלו. בבקשה, לוקי צ'סטר, זה מה שאני מבקש. יודעים מה? סוגר את זה הכי נמוך. עושה עיניים. תסתכלו. עושה עיניים, אחי. פותח. לא, אחי, לא! איזה חרא. כאילו זה אחלה ספרי, אבל... למה? למה? ספרי... רגע, ספרי לכולם אני אבחר רגע. במקום זה... לא, במקום זה... אין לי שמץ מה... תאמרו לי מה לשים. יש לי מלא ספרים ואני לא יודע מה לשים. יש לי את זה רגע, אז אני אשים את זה. אני אשים את זה ואני אשים את זה. כי בא לי. לא, זה מגניב, אני אשים את זה. תאמרו לי מה לשים פה. אולי את זה. בינתיים אני אשים את זה. תאמרו לי. וכן. אף פעם לא יוצא לי לוקי צ'סטר. רגע. יש לי את... לא, אין לי. תביאו לי את לוקי צ'סטר. דיימונד זה כבר קשה, צריך לעשות 2 משחקים ולבחור, ויש גם את הבן, זה די הורס את המשחק כשמגיעים לדיימונד לדעתי. אחי נו. טוב, ביי. מה לקנות בבלינג? בוא נראה, זה 14. אני לא אקנה שום דבר בבלינג. תמליצו לי על סקין. וואלה, נראה לי בא לי סקין לפנג. וואלה, נראה לי את זה. יש לי את כל האלה לבסטר. ג'אנט, אבל קירה. תמליצו לי על סקין בבלינג, עד 5,000 בלינג. כל סקין. תכתבו את השם שלו בעברית, אם אתם לא יודעים אם זה באנגלית, אז תלחצו על 3 קרבים, להגדרות, פה לשפה, עכשיו תעלו כאילו תרדו הכי למטה, פה יש עברית. אוקיי, אני עכשיו אעבור לאנגלית ואראה לכם. גם שכחתי להגביר, אבל תסתכלו, הנה אני באנגלית, ברולר, אקספי, דברים כאלה. אוקיי, עכשיו אתם לוחצים על 3 קרבים פה, סדינג, כדי להגדרות. פה, אתם רואים, פה, הכי למטה, עברית, תעברו לעברית, ממש לרגע, הסקין שאתם רוצים, סתם דוגמה, אני נותן את זה, פה כתוב גריף תיבה שקועה, תכתבו את גריף, לא סתם תיבה שקועה, כדי שיהיה לי יותר קל למצוא את זה. סרטון קצת ארוך, אבל וואלה, שווה את זה. לא שווה את זה, לא השגתי את לוקי צ'סטר. סתם. אוקיי. חבר'ה. סרטון די ראשון בתכלס. אני הולך לעלות. יש לי עוד סרטונים, אבל עוד לא העליתי אותם לערוץ. קיצור. אז עד הפעם הבאה. הלאה, ביי ביי.